מצולם, מצולם, זהו, עכשיו אתה מפורסם. Thank you.
aan liggen. מה זה התרסקות אחי? נראה לי רגע עליך איזה תענוג נפלתי, האופנוע נפל על הרגל וסובב לי אותה אז איפה נפלתי? לא באתי במהירות אני לא מאמין רגע איזה סטירה אכלתי בלחי? מה, בעלייה הראשונה? העלייה הראשונה? איפה שהוא נתקע? כן עברנו בחרב של העלייה הגדולה, נכון? נכון שני אחי, שני בתוך האדמה, בוח שני כפרה לך, אני לא מרגיש את הרגל פה וואו אחי תוריד מגף, תוריד שנייה לא, לא, אם יש לך מכה, תוריד את המגף כן, כן, בדיוק כן, כן, שישאר מקובע שמע, אתה יודע איזה פיצוץ אכלתי אחי? האופנוע נפל לי מה קרה? חלקתי היה, איך קוראים לו? גל, לא גל הראשון? אדם אדם, אדם אדם היה ו... רציתי לפתוח יותר גז, כאילו התקרבתי עליו וזה, אז נתתי ברקס נתתי פה ברקס וחלקתי על הצד הזה ברקס קדמי בטח? כי הוא השתגע פה, אם אתה... הוא כמעט התהפך אז נתתי ברקס ולא יודע כנראה מה החלקתי אחי קיצור, אז האופנוע החליק ככה אני נפלתי הרגל שנתפסה ממנו והאופנוע לקח אותה איתה וסובב לו אותי וואי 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 אחי נראה לי בטוח יש אכלתי בלסת איזה מה תקשיב, הפעם האחרונה שהייתי פה בעלייה הזאתי פיצצתי את הרדיאטור איזה עלייה? פה? אה, בשנייה? איפה שנתקעת? כן ואז אחרי זה תעשה ציור ואז יש לך עלייה גדולה הזאתי פעם האחרונה יותר טוב אבל שאלה יש שם ירידה עומרי פתח ברז דלק הנה עמית הוא פתוח? סגרתי אותו הנה הוא בא סליחה על הטרחה אח שלי מה אתה הקדמת תפיל יד קדמית שנייה, המכנס נתפס לי בזנב מעדינו אותה לרגל תמיד, תמיד עתיק תמיד אותו את שלי? מה רוצה? לא, שלי אפילו הטלפון שבפנים, אני אשם שם ליוגר שואל אותו גם, אני אקשר לחבר אחר, אני אשם יש שם אופנוע אחד מיותר כן, עכשיו נתקשר למשיח או מישהו
נקע. שמע, אתה לא מבין איזה סיבוב הכי חזק. אפילו כואב לי אחי לשים את הרגל על הפה, כאילו להפעיל משקל.